יש במחלה הזאת, כמו גם במחלות כרוניות אחרות, יש רגעים או שעות טובות ושעות לא טובות. בשעות טובות אתה אומר לעצמך, אין לי בכלל בעיה, אני יכול לעשות הכל יהיה בסדר, אתה אופטימי לחלוטין. ואז פתאום זה נופל, ומגיעות שעות קשות, אתה אומר לעצמך, אני לא יכול לעשות את זה, יכול לעשות את זה, ואין לי מה לעשות, ואין לי מטרה בחיים, וכו' וכו'. Life no longer is the same. It seems as though I have no aim. There's no doubt anymore. Nothing is as it was before. Exams and doctors can't ignore the signs that knock upon my door. And no matter how I try, I can't turn a blind eye. פרקינסון זה אחד ממחלות ניווניות, ככה המחלות נקראות. יש תהליך מסוים במוח, איפה שמרכז העצבים במוח נמצא, שעובר עליו איזה תהליך של סטגנציה, של ניוון. זה משפיע על כל חלקי הגוף באמצעות העצבים. לא ידוע עד היום למה זה קורה, יש כל מיני השערות. הרבה אנשי מדע בכל רחבי העולם חוקרים ומנסים כל אחד בדרכו למצוא פתרון. ברגע שידעו בדיוק ממה זה נובע, כנראה יימצא הפתרון. אני התחלתי להיות מודע לפני כ7-8 שנים, כאשר נהגתי ברכב, והרגשתי שהרגל השמאלית קופצת. התייחסתי לזה, לא אמרתי שזה משהו קריטי, אבל זה התפתח, ואז הבנתי שזה משהו רציני. הלכתי לרופא, הרופא לא רצה להגיד לי את המילה פרקינסון, אבל אני שאלתי אותו, דוגרי, בפרקינסון לא הייתה לו ברירה, הוא אמר כן. כולם שומעים פרקינסון נבהלים. גם היום ששואלים אותי מה יש לך, אני אומר פרקינסון כולם נבהלים. איך הרגשת שהוא אמר לך את זה? לא התרגשתי במיוחד כי הייתי אז במלוא כוחי, זה לא הפריע לי ממש. הייתי הרבה יותר צעיר והרבה יותר בריא והרבה יותר חזק. לא לקחתי את זה ללב. רק מאז שהוא אמר לי את זה, זה התפתח יותר ויותר, והיום קשה לי. I shake and stumble when I walk. Sometimes I can't even talk. Takes me hours to get dressed. Can no longer take a rest. כשאני מסתכל אחורנית היום, אחורה, עשרות שנים אחורנית, אני מוצא בביוגרפיה שלי פה ושם רמזים שזה כבר היה אז, אבל אז לא הייתי מודע לזה. לפני הרבה שנים הייתי פעיל בחוג לטניס שולחן בבית הלוחם בתל אביב. בהתחלה הצלחתי מאוד במשחקים, היו תחרויות וקיבלתי גביעים. בשלב מסוים הרגשתי שאני דורך במקום, לא מתקדם יותר. והמאמן שהוא כבר נפטר, שהוא הבין מאוד בגוף האדם, אמר לי שאני לא יכול לעשות תנועה מסוימת. הוא ניסה לאמן אותי כל הזמן, הרבה פעמים שאני אעשה תנועה אחת מסוימת, ולא הייתי מסוגל לעשות אותה. מבחינתו לא ידעתי. אז התברר, ככה הוא אמר לי, יש לך בעיה במרכז העצבים. ואני אמרתי לו, אין לי שום דבר, אין לי שום בעיה. הוא הבין את זה, כי אני רואה לפי התנועה שאני עושה את התנועה הזאת, לא בצורה גמישה, אלא בכוח אני עושה אותה. ולא התייחסתי לזה, עברתי שהוא סתם נטפל אליי. פרשתי מהחוג, כי ראיתי שכולם מתקדמים ואני נשאר מאחורנית. לא באתי יותר לשם. אבל כאשר הרופא אמר לי שזה הבנתי ממנו, שזה פרקינסון, אז הבנתי שמה הוא התכוון שנים רבות לפני כן המאמן שלי. זה אחד מהרמזים שהיו לי, שכבר לפני עשרות שנים הייתה לי בעיה כזאת. תחום שמאוד נפגע אצלי, זה תחום הדיבור.
אני הייתי מורה עשרות שנים, ב2-3 משרות, אחד לפני הצהריים, אחד אחרי הצהריים, ואחד לפעמים גם בערב. 2.5-3 משרות. ודיברתי כל הזמן, דיברתי. ועוד העברתי שיעורים בשבתות, והתחום הזה נפגע אצלי מאוד, גם התחום של בחירת המילים, מה להגיד, וגם היכולת, מבחינת הנשימה שלי, להגיד משפטים ארוכים. הנה, תשאר הטובה, יד רועדת. פעולות עדינות שדורשות דיוק ולא הפעלת כוח, קשה ללמוד לעשות. אני הולך הרבה ברגל, בנהיגה זה לא מפריע לי. תראי, התגובות שלי יותר איטיות, ואולי זה בגלל הגיל, אבל אני ער ומודע למצב בכביש. הרבה אנשים אומרים לי להפסיק לנהוג, וזה חשוב לי מאוד להמשיך לנהוג. אני יודע שאני לא בשליטה מלאה, אני נעזר מאוד בבנות שלי ובנכדים שלי, אבל מה שאני יכול לעשות בעצמי, בכוחות עצמי, אני משתדל לעשות, ואני יודע שנהיגה היא חלק חשוב מהאחיזה בחיים המציאותיים. אתה צריך גם לדעת להסתדר ברחובות וגם בנהיגה עצמה. כמה הפרקינסון בעצם מנהל לך את החיים? מנהל לי את החיים. רק לעתים אני יוצא מתוך הפרקינסון ואני לא מודע אליו. האם האמונה שלך בקדוש ברוך הוא פחתה או גדלה? זה תחום שאני לא מבין בו בכלל. אני מבין שהוא יוצר ועושה את הכל, הוא עומד מאחורי כל הדברים. הדמות הזאת שאני לא מבין אותה בכלל, אבל להאשים אותה או לא להאשים אותה זה לא בתחום שלי, וזה לא מעסיק אותי באמת. אם קיבלתי עונש על חטאים שעשיתי או משהו כזה, או שהקדוש ברוך הוא לא בסדר שהוא עשה לי את מה שהוא עשה לי, אני אדם פשוט ואני מתמודד עם מה שיש לי. למזלי הטוב, לא יודע בזכות מה, אבל יש לי בנות שעוזרות לי לשרוד. יכול להיות שאחרים אין להם את המזל הזה, וקשה להם מאוד מאוד בחיים. בדרך כלל אתה מנצח אותי, ואני רוצה לנצח אותך גם. הבעיה שלי איתך זה הזריזות, שאתה יותר זריז ממני, בגלל זה אתה מנצח אותי. אז בגלל זה אני אמור להיכנס בשבוע הבא לבית חולים, ולעבור ניתוח, משהו יסדרו לי בראש, ויהפוכו אותי ליותר זריז, ואז אולי אני אוכל לנצח אותך. כל תנועה שאנחנו עושים ברגליים, בידיים, היא באה מהראש. הראש נותן פקודה לרגל, איך הפקודה עוברת דרך עצבים. יש לנו עצבים בכל הגוף, בכל איבר יש לנו עצבים. המוח שולח פקודה דרך העצבים אל הרגל, לזוז, לתת בעיטה. ליד, לזוז. ומשהו אצלי קצת הולך לאט שמה. אז יעשו לי משהו בראש, יחתכו משהו, עשו פתח בראש בבית חולים, הכניסו משהו כדי שזה יעבור יותר מהר. נכנס בשערי בית חולים בלינסון. זה אמור לעזור לרעד, זה אמור לעזור לנוקשות ולאיטיות. כל מה שקשור להתחיל ללכת, לקום מכיסא, להסתובב במיטה, להתלבש, כל הדברים האלה שלוקחים עכשיו הרבה זמן, יקחו פחות זמן. דברים שאנחנו לא עוזרים להם, לא מחמירים אבל גם לא משפרים. דיבור, בליעה, שיווי משקל וזיכרון.
ניתוח כולו במצב של ערנות? לא, רוב הניתוח אתה ישן, חלק בהרדמה כללית, חלק בטשטוש עמוק. חלק קטן יחסית של בערך חצי שעה לשעה, שבו אתה אמור להיות ער. אנחנו עושים אותו היום גם כן לא בערנות מלאה, אלא במין חצי טשטוש כזה, של בעיקר איזשהו חומר שהוא לא מרדים ממש, אבל הוא כן מאוד מרגיע. אז החוויה היא הרבה יותר חיובית. חומר שעוזר גם קצת למצב רוח וגם עוזר לחרדות. אני מתייצב ביום ראשון בבוקר. נכון. כמה זה קריטי 11? כי יש צפי לברית של נין באותו יום. מחר אני בסך הכל עובר צילום שנקרא MRI, והמטרה של הצילום הזה לאפשר אחר כך לפי הצילום לנתח לי את הראש. יש לך 2 טופס 17. אבל אם זה הרדמה כללית, אז זה מה שהם רוצים. נכון, אבל זה לא הקוד, המספר קוד זה לא הקוד שהם רצו. שאלה, מה הם יעשו עם זה עכשיו? כי ראתה את התורה. אבל בכל מקרה מה שזה אומר, שגם אם אתה צריך לתת להם צ'ק רבון, זאת אומרת שקופת חולים אישרה, עכשיו אנחנו צריכים לשחק עם המספרים ולהוציא טופס 17 חדש, לפחות לא יקחו לך את $10,000 האלה, זה... מאיפה לקחת מספר? זה $10,000? שהיא אמרה לי. מי אמרה? המזכירה שם, דיברתי איתה? אמרה לי, אין בעיה, רק תדעו שאם אתם באים ואין טופס 17, אתם צריכים להביא צ'ק רבון של $10,000, וכבר אני אומרת לך שאנחנו לא מתחילים לא לבדות את זה. אמרתי לה, זה הסכום מסכימי, רגע, אני מדברים עם האבא. טובים בשבילי, אני לא יודע אם טובים בשבילך. לא בשבילי, בשבילך. למצוא את העבדים זאת אני ציפור. כן? זה לא תמיד לא כמו אצל אשתי זה לא. עולם השרקת שם נזכה וציוונו להפריש חלה. הרי זו חלה. ככל שאני מתקרב אני נהיה יותר בלחץ. זה מלחיץ אותי יותר ויותר. מדברים על יום שני בבוקר, לקחו אותי לחדר טיפולים לפני חדר הניתוח. הרכיבו לי על הראש איזה מין עיגול ממתכת, אני לא מבין מה התפקיד שלו, אבל הוא נשאר לי צמוד לראש, וגם כאשר יותר מאוחר רציתי להסיר אותו לא יכולתי, גם בגלל שהידיים שלי כנראה היו קשורות, וגם בגלל שהמתכת הזאת היא מחוברת חזק לגוף. כי בניתוח שהתחיל ברגל ימין, בשלב מסוים הוא עבר למשהו שלא יכולתי כבר לסבול אותו יותר. כנראה לתאם את האלקטרודה למצב המדויק שאני נמצא בו. אז זה כנראה דרש הרבה זמן והרבה משחק, ובתקופה הזאת, מכיוון שמדובר גם על 2 אלקטרודות, 1 ו1, לא כמו שחשבתי שרק 1, אז זה לקח המון זמן, ואני הרגשתי רע מאוד בשלב הזה. אמרתי, אם הייתי יכול להיפטר מהעיגול הזה על הראש, הייתי זורק אותו, מוציא אותו, ויוצא מיטת הניתוח והולך לי. איך הוא כותב? מחובר? יש לנו מוט ברזל כזה שאנחנו מחדירים אותו, פשוט משחילים אותו בשביל כמו חוטר, ומשחילים אותו בשביל כמו תעל החשמל. הוא היה בסדר, טיפה היה לו קשה ככה לקראת הסוף, אבל בסך הכל הוא היה רגוע. הוא אמר שהיה ניתוח קשה מבחינתו. הם כנראה הבינו, אמרו לי כל הזמן, סבלנות, סבלנות, עוד מעט. בשלב מסוים זה כנראה נגמר איכשהו, לא הרגשתי, לא יודע מתי זה בדיוק. חגית הופיע לי איכשהו בשלב הזה של הטשטוש, כנראה שהורידו אותי מחדר הניתוח לחדר ההתאוששות. הוא ישר זיהה אותי, האחות שאלה אותו, אתה יודע מי הגיע לבקר אותך, הסתכל עליי, עבר חגית. שאלתי על אחות של גולה, הוא לא זוכר בדיוק משהו, אבל כאילו אמרתי לו שאני רואה שהוא טרוד בהרבה דברים ובהרבה עניינים, אבל מצד שני כאילו הוא טרוד בדברים מפוקסים. היא הופיעה אליי ככה במטושטש, לא יודע, אמרתי לה משהו, לא אמרתי לה, ומאז ישנתי איזה שעה, שעתיים. טוב, הכל היה בסדר גמור. ברוך השם. 2 אלקטרודות במקום, עשיתי בתוך חדר הניתוח כדי לוודא. המכונית הזאת אתה יכול לשלוט בה. אם אתה דוחף את הרגל ימין, הרכב הזה ימין. אם אתה דוחף עם רגל שמאל, הרכב הזה שמאל. המטרה שלך היא לפגוע בכל השחק.
תכלס, אם הכל בסדר, אז הכל בסדר, ורק כדאי כן לבוא עוד 6 שבועות לפה, למכון ריפוי ועיסוק, למעקב. ביציאה לשמש, מה שדיברנו, יש לחסות את החתכים עם גזה וכובע מעל. לשחק כדורגל. ברוך השם. עוד לא עכשיו כדורגל? לא, אתה לא יכול. מי היה מאמין איך הניתוח אמר טיק-טק? קח לעצמך פסק זמן, לנוח, שיטון את הגוף והנפש באנרג'י, חדשות, מקווים שתרגיש בקרוב טוויסט, הרבה בריאות, אוהבים מכל הלב, אבינרים וג'וליה. אתה מתרגש למחר? כן. אני לא יודע בדיוק. תשלח אותו. מה? תשלח אותו? שיהיה לך מחר בהצלחה. תודה. אני כולי בציפייה למחר, שירכיבו את הכל ביחד, ואני מקווה שאז אני ארגיש באמת את השינוי. רמת הלחץ ירדה כמובן, אבל המתח, מה יהיה, מה יישאר, מה ירד, זה קיים. מה אתה מדמיין שיהיה? כאילו אחרי שהם יפעילו את זה. קודם כל, הרעד שלי ייפסק, כמעט ייפסק. הרעד הזה שמפריע לי לאכול אפילו, ייפסק. זה הדבר העיקרי. מעבר לזה, אם יש עוד דברים שזה ישתפר, אז טוב. גם לא יש הרבה חלק בזה שאני חוזר לאיתנים. אני הולך. אתה מדליק את השלט, זה ממש מכשיר טלפון, יש לך פה את הכפתור. זאת אומרת, אם אתה מרגיש שהרעד שלך, כמו שאנחנו רואים, הוא בצד שמאל, ואתה רוצה להעלות את העוצמה בצד שמאל, אתה לוחץ פה על למעלה. אתה יכול להעלות או, אתה יכול צד שני, אתה יכול להוריד. מקודם אני פוחדת, סבא ככה, כמוציא, היום מתרגש? אני קצת מתרגש יותר. מה חשבת על זה שאמרתי לך שאני רוצה לעשות עליך סרט? שמחתי שאת רוצה לעשות עליה סרט. כן. זה משהו שגם אני הייתי עושה אותו בזמן או משהו כזה. אני שמח שמצאת נושא שהוא מעניין, גם אותך וגם אותי. זה אנושי מאוד.